איפה ישנה עוד אנשים כמו האיש האור אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש האור אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל בחורף שם בין ערבות בוכיות. בקיץ בין אורות בצרי המים לחמו שילח על פני הנחל לדגה. מקנה הסוף קראת לו עפיפון, וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נטסו כך אבן המבצר האפורה בנה לו בית על מי הנחל. תחנה הקים זר השדות שלח עונו על פני הים מאוניות סוחר, אך יש אשר יניע כלי מלאכתו ויהיה פתאום לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? מרגלות ההר נולד ליד הנחל עידות צור נפש על הרוב בחיים, ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטות. איפה ישנם אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? וכמו מבצר עתיק היה בסוף הדרך, איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים